אז אנחנו ראש חודש טוב, שיעור יהדות והורות. אנחנו באזור הזמן של בראשית, נוח, וכמובן ראש חודש מר חשוון, ולשיעור קראתי בואי לתיבה. וכותרת המשנה של השיעור זה שיש מקום אחד שבו לכל יהודי יש הגנה עצומה, וזה בתיבה. ואנחנו בעזרת השם נלמד איך ואיפה ומה. אז אנחנו מתחילות מחדש, שנה חדושה, חודש חדש, יש ריח גם חדש באוויר, סוף כל סוף קריר בחוץ, שאני נורא אוהבת. פרשת בראשית שקראנו בשבת, פרשת נוח שנקרא בשבת, ועכשיו באמצע השבוע, ראש חודש, מר חשוון. אבל לפני שאנחנו מתחילות, יש לי איזה חוב קטן, אני צריכה לעשות איזשהו סדר ואני חייבת לכם איזשהו הסבר. יש או אין שיעור כל שבוע? אז בואו נעשה סדר בדברים. כידוע או לא כידוע, התחבטתי עם הנושא הזה תקופה ארוכה, עם הרבה בלגן בבטן, שהרגשתי שהעומס יותר מדי גדול עליי ואני לא יכולה לעמוד בשיעור כל שבוע. ודיברנו על זה שאולי נעביר את השיעור ונעשה שיעור רק פעם בחודש כזה, ראש חודש עם סעודת המנים וכו' וכו'. אבל משהו בפנים לא הרגיש לי נוח עם זה, שגם לחלי לא הרגיש נוח, אבל גם לי לא הרגיש נוח עם זה שזה כאילו שאני מוותרת. ואני לא רוצה לוותר, אבל מצד שני אני בעומס נוראי ואני גם צריכה לדאוג לבריאות שלי, ואיך אני מיישבת את כל הדברים האלה ביחד, איך אני משאירה את מה שיש לנו בלי להרוג את עצמי, כאילו, אני צריכה לשמור על עצמי גם. קודם הבריאות. נכון, אבל גם זה, זה בדיוק היה, אבל גם זה בריאות. התורה היא בריאות בעצמה. אבל בכל מקרה, הגיע שבת, זין באלול, פרשת שופטים. אני כרגיל, לפני שבת, מדפיסה לעצמי מספיק חומרים שיהיה לי מה לקרוא. יש לי ספרים, יש לי את השיעור של הרבנית ימים המזרחי שכבר 10 שנים אני מנויה עליו, שקוראת אותו כל שבוע. יש לי ספר פתוח, עוד ספר פתוח, חוברות, עיתונים, לא חסר לי מה לקרוא. ומכל הערימה הזאת שיש לי על השולחן, ומי שהייתה אצלי בבית ראתה את הערימות שיש אצלי על השולחן, אני שולפת שיעור של הרב שניאור אשכנזי, שמברך אותו, הוא שליח חב"ד של הרב בראשון לציון, אם אני לא טועה, והוא הבן של הרב הראשי של כפר חב"ד, עליו השלום. איש מדהים, איש מקסים, ואני מקבלת באימייל גם את השיעור שלו, השבועי, כל שבוע אני מקבלת באימייל. ואני דווקא את השיעור הזה שולפת וקוראת. אתם זוכרים שדיברנו על זה שאין דבר כזה שהתורה לא מדברת אלייך, ואין דבר כזה שמגיעים לשיעור תורה ולא מקבלים תשובה על משהו, או שאת מקבלת איזושהי תשובה לתהייה, או תשובה לשאלה, או לאיזושהי התחבטות שהייתה לך. ואני קוראת את השיעור, ואני הופכת עוד דף, ואני הופכת עוד דף, ופתאום אני רואה מולי, באמצע, כאילו, זה כתוב כזה, הכל בקטן, ובאמצע, באותיות יותר גדולות, אם חלק מהם מודגש, כתוב ככה, ואני מקריאה לכם ציטוט מילה במילה. יהודי שזקוק לישועה יכול לקבל על עצמו לסבול משיעור תורה. אין להם מילים שלו במודגש, לסבול משיעור תורה. הוא ייקח על עצמו תוספת קביעות בלימוד התורה בזמן שלא נוח לו או לא קל לו, והסבל הזה יבוא במקום הסבל של הדאגות ויחליף ויפתור אותן. אמן. אמן. אתם קולטות שאני שואלת את הקדוש ברוך הוא מה לעשות, מה לעשות, מה לעשות, מה לעשות. ומכל הערימה הזאת אין השגחה פרטית. דווקא את זה אני מורידה, מוציאה ליד, ודווקא שם כתוב, אבל בדיוק את המילים שאני הייתי צריכה לשמוע. בדיוק את המילים. לסבול משיעור תורה, תסבלי. תסבלי, תעבדי ותעבדי קשה ותסבלי, אל תפחדי, זה לא יפגע לך בבריאות. להפך, תקבלי מזה הרבה ישועות, אל תדאגי מהלא נוח, אל תדאגי מזה שזה לא יהיה קל, אל תדאגי, הקדוש ברוך הוא איתך, הרבה ישועות יהיה לך מזה. אז זה היה נורא מרגש, כל כך רגש אותי שישבתי וכתבתי לרב אשכנזי אימייל, בשביל לספר לו שהוא ידע, באמת נהיה כאן נורא חם, שהוא יספר לו, לספר לו שהוא ידע,
איך הוא אפילו לא יודע לאן השיעורים שלו מגיעים, ואיך הם משפיעים, ואיך הוא ענה לי באמת על, על זה תרד את מנוחתי, אני חולמת על זה בלילות, אני, לא הייתה לי מנוחת הנפש מהעניין הזה, לא רוצה לוותר, אבל מצד שני לא יכול, כבר כן, כמה שאני, קשה לי, זה המון, זה עומס גדול עליי. אני גם התחלתי ללמוד, אתם לא יודעות, אני, אז מעולה, ברוך השם. אז זה עוד עומס, אז אני, אוקיי. אז ההחלטה התקבלה לכל מי שתוהה, יהיה בעזרת השם כל שבוע שיעור, אממה. אלה לא יהיו שיעורים ארוכים כמו שנהגתי לעשות, כי אני פשוט לא מסוגלת להקדיש את הזמן. כשאני אוכל זה יהיה יותר ארוך, כשאני לא אוכל זה יהיה יותר קצר. אנחנו ניפגש לכמה זמן שזה לא יהיה. אם יהיה לי שיעור של 15 דקות, אז יהיה שיעור של 15 דקות. אם יהיה שיעור של חצי שעה, יהיה של חצי שעה. כן, זה כמו עם הברכה בפרנסה. העיקר, כמו שאמרנו, שיהיה לנו את הביחד הזה, ויהיה לנו את השמוזינג הזה, ולא נוותר על המפגש השבועי, ולא נוותר על ללמוד תורה, גם אם זה רק כמה דקות. ושיהיה לנו לחיים, ושיהיה לנו, אני מעט מעט, ויהיה לנו בהצלחה, ושיהיה לנו בהצלחה. אני יכולה לעזור. לא, אי אפשר לעזור לי. אז זה אפשר לעשות לבן. אז, ובשם השם נעשה ונצליח. זהו, ונאמר אמן. אז זה החוב שלי, ויש עכשיו תשובה לגבי השאלה אם יש או אין. יהיה בעזרת השם, כל שבוע. אז אנחנו מתחילים עם היום, היום הזה ממש. ראש חודש מר חשוון, ולכאורה זה חודש ריק. אין בו חגים, אין בו שום דבר. אפילו קוראים לו מר חשוון. כאילו הוא מר, כאילו אין בו, לא רק שאין בו חגים, הוא אפילו מר, אין לו שום דבר מתוק אין בו. אבל האמת היא שזה בדיוק להפך. זה לא מר חשוון, אלא אנחנו משנה, הופכים את האותיות, זה רם חשוון. החודש הזה הוא חודש גבוה מאוד, וזה חודש שאפשר להגיע איתו, לעלות איתו למדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, אם רק יודעים איך, והיום אנחנו נלמד איך עושים את זה. אז אחרי שהיה לנו את חודש אלול, חודש הסליחות, היה לנו את ראש השנה, היה לנו את 10 ימי תשובה, היה לנו את יום כיפור, היה לנו את סוכות, היה לנו את הושענא רבה, היה לנו את שמיני עצרת, היה לנו את שמחת תורה, ופתאום אחרי חודשיים כאלה עמוסים ומלאים, נדה, כלום, נישט, גורנישט, חודש ריק, אין דבר כזה בלוח השנה היהודי חוץ מהחודש הזה. אבל זה רק לכאורה ריק, זה לא באמת ריק. תחשבו על זה בהשאלה, הדימוי שאני רוצה שיהיה לנו בראש, זה כמו אחרי שקנינו את כל החומרים לחלה, קנינו את הקמח ויש לנו מים ויש לנו שמן ויש לנו סוכר ויש לנו מלח ויש לנו שמרים, ועמדנו והרבבנו את הכל ולשנו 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 והתאמצנו והשקענו ועשינו המון, ועכשיו מה אנחנו צריכים לעשות עם הבצק? להפות. להניח. צריכים להניח לו. כדי שהוא יעשה מה? כדי שיתפח. בלי זה אפשר לעשות לחם. לכאורה נראה שהבצק סתם עומד שם, אנחנו עומדות ומסתכלות עליו. זה רק לכאורה אבל, כי המון דברים קורים שם בתוך הבצק הזה עכשיו. כן? המון רוחניות יש בתוך הבצק. הרוח, השמרים עובדים ומוצאים אוויר. אוויר זה כמו רוח רוחניות. ובלי זה לא יהיה חלה אחר כך, יהיה לנו פיטה, יהיה לנו מצה, יהיה לנו לפה, אבל חלה אוורירית לא תהיה. למה? כי צריכים להניח לבצק ולתת לו לעמוד וכאילו לא לעשות כלום. אבל זה רק בכאילו לא לעשות כלום. אז גם לחודש הזה יש את אותה אפשרות, אם רק נניח, אבל כאילו נניח לו, לקחת ולהרים אותנו גבוה גבוה, ולקחת את כל הדברים האלה שעשינו והכנו במהלך החודשיים האחרונים, ולהרים אותנו למעלה, להגשים את הרוחניות הזאת, לעשות ממנה משהו מוגשם, לעשות ממנה את הרוחניות הזאת, משהו גשמי, משהו שאפשר לעשות איתו דברים. הדבר הכי גבוה שזה רק יהודים מסוגלים לעשות, זה לחבר את העליון עם התחתון, או עם התחתון עם העליון. זה מה שקרה במעמד הר סיני, שהמחיצה הוסרה, דיברנו על זה כבר הרבה פעמים, שהמחיצה הוסרה, ועכשיו יש ליהודי אפשרות לקחת את החומר ולהפוך אותו, לקדש אותו ולהפוך,
לשחרר את הרוחניות שבה, שבתוך החומר, שיעלה בחזרה למעלה. אותו דבר אנחנו יודעים לעשות תפוך, לקחת רוחניות ולהכניס אותה בתוך משהו שהוא גשמי. אם אני לוקחת דבר מרצועות מאור של פרה ומברכת אותם, זה נהיה תפילים קדושות. כן, אז יש לנו גם את היכולת הזאת לעשות. אז זה התפקיד של היהודים בעולם. לשבת על פסגת הר באיזה תזדיוך בטיבט ולעשות אום ולהיות רוחני, זה לא חוכמה. החוכמה היא להיות מסוגלים להיות רוחניים בתוך העבודה של העולם הזה, בתוך עולם המעשה, בתוך חיי היום יום שלנו, עם כל הקשיים ועם כל האתגרים, עם כל הדברים שישנו. זה לקחת את הכלים שאנחנו מקבלים מהתורה, את ההוראה שאנחנו מקבלים מהתורה, וליישם אותה בתוך חיי המעשה. לעשות אותנו רוחניים עוד יותר, להצמיח אותנו, להגדיל אותנו, שנעלה ממדרגה למדרגה, אבל בתוך העולם הזה, בתוך החיים האלה, בתוך המעשה. לקחת את הרוח ולעשות ממנו גשם. שזה מה שדיברנו עליו בשיעור בשמחת תורה, ולא כולם היו, אז אני אזכיר את זה. שהתחלנו במוסף של שמיני עשרת להגיד, משיב הרוח ומוריד הגשם. שזה בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו לוקחות את כל הרוחניות הזאת של חגי תשרי ומורידות אותה אל עולם המעשה עכשיו לחודש מר חשבן בכאילו הרקע הזה ומגשימות את זה. עושות מזה משהו גשמי. אוספות את, את כל הרוחניות הזאת ועושות ממנה משהו שיש ל... כאילו אוספים את כל היבול, את כל הפרחים, את כל הפירות, את כל זה, עושים, מסדרים יפה את השולחן, מכינים לעצמנו בעצם את השנה החדשה. שלא יהיה סתם לריק ולשב כל מה שעשינו, וכל מה שעבדנו עליו במהלך חודש הסליחות וחגי תשרי, שלא יתעדה לנו ברוך, אלא שניקח באמת ונעשה מזה משהו. הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לנו, כשאנחנו עוברים עכשיו למשיב הרוח ומוריד הגשם, תיקחו את התפילות שלכם, תיקחו את כל הרוחניות הזו, ותעשו מזה משהו בתוך חיי העולם הזה, בתוך המעשה. תגשימו את זה. תגשימו את התפילות של עצמכם. אבל צריך זמן בשביל לעשות את זה. זה כמו כל דבר, זה תהליך. אז קיבלנו זמן. אז בעצם זה לא, אין לנו שאין לנו חגים בחודש חשוון, זה כל החודש כולו הוא כמו חג אחד גדול של עשייה שכאילו לכאורה לא רואים, כי זה תהליך פנימי כמו שנעשה, כמו שהבצק עומד ותופח. זה משהו שנעשה בפנים, לא משהו שנעשה בחוץ. אז בעצם אנחנו עכשיו מניעים ומורידים את הרוחניות הזאת למקומות של עזרה הדדית, למקומות של הקשבה ותשומת לב יותר בתוך מערכות היחסים, עבודה יותר עצמית שלנו על המידות של עצמנו, על הסבלנות, על הכעס, על התאוות, על כל הדברים שאנחנו, יש לנו עכשיו את האפשרות לקחת את זה ולעשות עם זה משהו בחודש הזה. בעצם לדברים טובים ולדיבורים טובים, להשתדל עם הדבר. באתר של מוקד תהילים ארצי כתוב ככה, כתוב שהבעל שם טוב הקדוש אומר, כי נכתב בתהילים, קרבה אל נפשי גאלה. מה הוא אומר? כפי שיש גאולה כללית לעם ישראל, כך יש לכל אדם ואדם גאולה פרטית. בה כל אדם יכול לצאת לגאולה מכל מה שמפריע לו בחיים שלו, מהגלות האישית שלו. מה זה הגלות האישית של כל אחד? הדברים שמפריעים לנו בחיים שלנו, הקשיים שלנו, כל דברים שלא הולך לנו. אם יש לנו בעיות בשלום בית, אם יש לנו חס וחלילה בעיות עם הילדים, קשיים עם הילדים, קשיים בעבודה, קשיים עם עצמנו, קשיי חס וחלילה של בריאות, קשיי פרנסה, כל הדברים האלה זה הגלות שלנו, זה הקושי שלנו הפנימי. את זה יש הבעל שם טוב אומר, לחודש מר חשבן יש את האפשרות לעשות מזה רם חשבן. יש אפשרות לקחת ולהוציא את הבן אדם לגאולה פרטית משלו, להתרומם למעלה מזה. הוא ממשיך וכותב, המקובלים אומרים שחודש מר חשבן הוא מלשון מרחשה. בגמרא כתוב מרחשה סיבתן, שפתיים מלחשות תפילה. זאת אומרת, המר חשבן זה לא רק רם חשבן, אלא זה אותיות מרחשין. מרחשין במובן של שפתיים מרחשות ולוחשות תפילה. כי אנחנו כיהודים לא קוראים בשקט את התפילה, אלא מרחשים, לוחשים עם השפתיים,
עם השפתיים משמיעים קול של רחש עם השפתיים ועם הפה. והוא אומר, זה חודש שבו אפשר לפעול לישועות גדולות מאוד בעזרת פיו של האדם. אז הנה לנו הרמז הראשון של מה אנחנו יכולות, איך אנחנו עוד לקחת את הרוחניות הזאת ולהפוך אותה לגשמי, איך? בלדבר. אבל תלוי איזה דיבורים. בלדבר, אבל תלוי איזה דיבורים. כל אדם יכול להגיע למקום של גאולה פרטית על ידי כך שיהיה בבחינת משיח. משיח, אם מנקדים את האותיות האלה אחרת, את רוצה לסגור גילי? משיח, אם מנקדים את האותיות אחרת, זה משיח, מהמילה לשוחח, משוחח. אז אדם ישיח את ליבו, לאן? לבורא שמיים. זה הזמן עכשיו בחודש מרחשוון להתפלל ולדבר על הקדוש ברוך הוא במילים שלך, מהשפתיים שלך, מהלב שלך ישירות. לא צריך סידור, לא צריך בית כנסת, לא צריך תפילה סדורה, לא צריך שום דבר. פשוט לדבר מהלב שלך ישירות למעלה. זה הזמן עכשיו לעשות את זה, החודש הזה. אדם ישיח את כל ליבו ויפנה לבורא עולם, ימנה את חסרונותיו וחוסריו, בסוגריים כותב ריבונו של עולם, לא זכיתי להינשא, לא זכיתי לשלום בית, ואנחנו יכולים להוסיף, אין לי נחת מהילדים, קשה לי בעבודה, קשה לנו בפרנסה, הבריאות שלי לא טובה, כואב לי, לוחץ לי, לא נוח לי. זה הזמן, ככה, במילים האלה, במילים שלך, כל אחד במילים שלה. יפנה לבורא עולם בשפתו שלו, במיוחד בראש חודש מרחשוון, שהוא המנהיג של החודש כולו. כמו שאנחנו יודעים שהגוף הולך אחרי הראש, מה שהראש רוצה, הגוף עושה, הראש של החודש זה כמו הראש של כל הגוף, הראש של הגוף זה החודש עצמו, אז הראש מוליך את הגוף. אז מה שעושים בראש החודש, זה כאילו סולל את הדרך לשאר החודש, זה הראש שלו. אז והקדוש ברוך הוא בעצם מחכה לכל המילים הטובות האלה שלנו, שיצאו לנו מהפה, ושיגיעו אליו למעלה. ובגלל זה הוא שולח לנו בראש בחשוון, את מי הוא שולח לנו דבר ראשון? את נוח. את נוח, שולח לנו את פרשת נוח. מה הוא כותב? אנחנו יודעים, התורה זה לשון הוראה, יש לנו פה למידה. הקדוש ברוך הוא מצווה עליו, ויאמר השם לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל הטבע. נתן לו הוראה. 120 שנה לקח לנוח זמן, 120 שנה לבנות את התיבה. מי לשתול את העצים עד שהם גדלו, לכרות אותם, להקציע אותם, לסדר אותם, וכולם עוברים ומסתכלים על ההורים, תחרפן על בן אדם לגמרי, מה הוא עושה? נוח, מה אתה עושה? הקדוש ברוך הוא אמר לי שהוא מביא מבול על העולם. תחרפן על בן אדם, והמשיכו ללכת הלאה. והוא בשלו. נוח צדיק היה בדורותיו. איש צדיק היה. הרבי מלובביץ' בחוכמה האדירה שלנו מלמד אותנו דבר בעיניי ממש מופלא. הוא אומר ככה, מי המבול, כמו שדוד המלך קורא להם בתהילים, המים הזידונים, כאילו מים לא טובים, מים רעים, התחלקו לשני סוגים. מים שעלו למטה, מי תהום, ומים שירדו מלמעלה. ארובות השמיים נפתחו והמים יורדים. הפסוק אומר, אני אקריא לך, יקריא לכם, בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה נבקעו כל מעיינות תהום רבה, וארובות השמיים נפתחו. זה ככה מתחיל המבול. אז הרבי הרבי מלובביץ' מסביר לנו שהמבול בא לרמוז לנו בכלל על כל, על מטר הטרדות שמציף אותנו. כמו שמי המבול מציפים אותנו, ככה אנחנו בני אדם בעולם הזה מרגישים שכל הטרדות של היום יום מציפים אותנו. אין לנו אוויר, אין לנו מקום לנשום לפעמים, הרוב שיש כל כך הרבה טרדות. ולכל בן אדם יש את המבול שלו, לכל בן אדם יש את השק של הטרדות שלו שיורד עליו ומציף אותו מלמעלה ומלמטה. ולפעמים מרגישים באמת שטובים ולא יכולים, וכמה זה קשה. ו... לכל אדם יש את הדברים שמפריעים לו ומציקים לו ולא מאפשרים לו לבצע את השליחות שלו בעולם. כמו עם מה שפתחתי בעצם את השיעור, מה שסיפרתי, כל הטרדות האלה שיש לנו בעולם. אז כמו המבול הבראשיתי שהיה לנו מלמעלה ומלמטה, גם למבול האישי הרבי מלובביץ' אומר יש שני סוגים.
יש אחד תהום רבה, שזה הטרדות החומריות והגשמיות, בעיות פרנסה, קשיי יום יום, כל הדברים שאנחנו מכירים. והשני, החלק השני של זה, של הטרדות, של בני האדם, זה ארובות השמיים. כל העיסוקים וכל העניינים שברומו של עולם. עסקנות ציבורית, התנדבות, עזרה לזולת, מעשי חסד, כל מיני דברים טובים שאנחנו עושים. גם אלה יכולים להפגיע למצב שהם יכולים להטריד בן אדם ולא להניח לו לעשות באמת את מה שהוא צריך. כי לפעמים לא, אנשים לא תמיד יודעים לשים גבול וצריך לשים להם גבול ולא נעים לשים גבול. גם זה יכול להטריד ולהיות מבול של מישהו. הוא אומר, מה זה בעצם, מה זה מפריע לבן אדם לעשות? מלקיים את תפקידו העיקרי בעולם. ומה תפקידו העיקרי בעולם של היהודי לפי הרבי מלובביץ'? לימוד תורה וקיום מצוות כראוי. זה המטרה של היהודי בעולם. ואז הוא אומר ככה רבי מלובביץ', על הטרדות הגשמיות קל יותר להתגבר. למה? כי אנחנו מודעים לזה שזה מטריד, אז מראש אנחנו די נערכים לזה, או מוצאים דרכים וכבר יש לנו איך. אבל על הטרדות מהסוג השני קשה יותר להתגבר. ולמה? כי מדובר בדברים טובים וחיוביים. איך עושים גבול ואומרים די למשהו טוב וחיובי? איך אומרים לא לדברים טובים וחיוביים? והוא אומר, אז איך בכל זאת אנחנו יכולים להבדיל בין טרדות חיוביות לטרדות שהן בבחינת המים הזדונים, מים לא טובים? אז הוא אומר ככה, שזה פשוט מאוד. אם העיסוקים, לא משנה איזה עיסוקים, טובים ככל שיהיו וחשובים ככל שיהיו, פוגמים בדבקותו של היהודי בקדוש ברוך הוא ומונעים ממנו למלא את חובתו בלימוד התורה וקיום המצוות כפי שנפסק בשולחן ערוך, אין אלה אלא המים הזידונים. מבחינת הרבי מלובביץ' זה מאוד ברור, חד וחלק. אם מה שמטריד אותך, מה שמפריע לך, מה שמקשה עלייך, זה משהו שמרחיק אותך מהמהות שלך כיהודיה, אז אלה דברים לא טובים. זה מאוד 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 פשוט. האדום והירוק כאן מאוד ברורים. אז איך בכל זאת אנחנו ניצלים מהמים הזדונים האלו? בדיוק כפי שנוח, שהקדוש ברוך הוא הציל את נוח מהמבול, כי אז גם היום קדוש ברוך הוא מזמין כל אחד ואחת להיכנס לאן? מה הוא אמר לנוח? בוא אל התיבה. בואי לטבע, ואני אומרת לכם, בואי לטבע. אבל איפה הטבע? 120 שנה לקח לנוח זמן לבנות. איפה נבנה עכשיו הטבע ואיך נכנסים אליה בכלל? אז אני אסביר לכם, תראו איזה יופי. הבעל שם טוב מפרש את המובן המילה ממש כפשוטו. בואי לטבע, ייכנס אל אותיות התורה ואותיות התפילה. מילה בעברית זה תיבה. כשאנחנו רואים ראשי תיבות, ראשים של מה זה? ראשים, זה האותיות הראשונות של המילים, של כל מילה. ראשי תיבות, האות הראשונה של כל מילה. זאת אומרת שבעברית מילה זה תיבה. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לנוח בוא אל התיבה, וכשהוא אומר לנו עכשיו בוא אל התיבה, לאן הוא אומר לנו לבוא? בוא אל תוך המילים של הקדוש ברוך הוא. בואי אל תוך המילים של התורה, להיכנס לתוך אותיות התורה. הוא אומר הבעל שם טוב, הקף את עצמך במילים ובאותיות הקדושות של התורה והתפילה, והן יהיו התיבה שתציל אותך מטרדות המבול. הנה לך הפתרון. איך ניצלים, איך זזים, איך, הנה התרופה. יש לנו תיבה, אנחנו לא צריכים 100 שנה בשביל לבנות. יש לנו מלא תיבות כאלה. בתוך הסידורים, בתוך התורה, רק לפתוח ולקרוא. אז אנחנו לומדים בעצם שתפילה, גם אם זה במילים שלך, זה עדיין תיבות, כי זה בעברית, אז כל מילה זה תיבה. זה הדיבור, התפילה זה הדיבור הכי טוב שיכול להיות, והדיבור זה בעצם משהו רוחני, ממחשבה, שנהיה גשמי, כן? כי שומעים אותו, אז זה גשמי, זה בעולם, בעולם הזה שלנו. אז הנה איך אנחנו הופכות את הרוח לגשם, שבורך ומוריד הגשם, ואיך אנחנו עושות את זה יחד עם האנרגיה שיש לנו בימים האלה בחודש הזה, שזה פרשת נוח, בוא אל התיבה, ושפתיים מרחשות תפילה, שזה בעצם זה מה שאנחנו נעשה. אז הוא ממשיך ומסביר לנו רבי מלובביץ', שכשאנחנו פוקחים בבוקר את העיניים ואומרים מודה אני לפניך,
שאנחנו מברכים את ברכות השחר, שאנחנו מתפללים, ומציע הרבי ממש לבוא ולהיכנס לתוך התיבה, לתוך המילה, לקרוא מה אנחנו אומרים. מה את אומרת? זה הזמן, יש לך חודש בלי חגים, בלי לבשל, בלי להכין, בלי לה... תתמקדי בתיבה, תסתכלי עליה ותיכנסי אליה, תראי מה יש לה לתת לך, איך היא יכולה ללטף לך את הלב, לעשות לך שקט בתוך הנשמה, לעזור לך להינצל מהמבול הזה, שאת מרגישה שאת נמצאת בו, אם זה מלמעלה או מלמטה, לא משנה. כי הוא אומר, כי כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו צריכים להשתדל שהתורה גם תלמד אותנו. לא רק שאנחנו נלמד אותה, אלא גם שהיא תלמד אותנו. זה כזה מין יחסים הדדיים. והוא אומר, כשנוהגים ככה יום אחרי יום, תיקבע בנפשו ההכרה, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, המשגיח על כל הנעשה בו. כשנכנסים אל תיבות התורה והתפילה ומתבוננים בהן, מקבלים כוח ויכולת לגבור על הטרדות השונות ועל מי המבול. איזה דבר מופלא זה. הוא אומר לנו בעצם שכל מילה בתורה זה ממד, זה תיבה, זה כספת, זה שומר, זה מגן. אפילו שאת לא יודעת שזה ככה, זה ככה. כי זה תיבה. כל מילה היא תיבת נוח. כל מילה בתורה היא, או בתפילה, היא מילה שמגנה ושומרת עלינו. ואני אתן לכם דוגמה מופלאה. זה למדתי מהרב לאו, שמברך אותו בדל החיים ארוכים וטובים ובריאים. בקריאת שמה, גם קריאת שמה של שחרית וגם קריאת שמה של המיטה, היא מורכבת משלוש פרשיות, ומתחילה בפסוק הידוע שאמרו השבטים ליעקב אביהם, כשהוא היה על ערס דווי וביקש לברך אותם, ואמרו להם, אמרו לו ביחד פה אחד, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה הם רצו להגיד לו? הם רצו להגיד לו, אין בינינו אפילו לא אחד שסתה מדרך האמונה התמימה באלוקינו כמו שאתה חינכת אותנו. כולנו ביחד, ישראל זה שמו של יעקב, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כולנו כאן איתך, כולנו באותה דרך שלך, אל תדאג, אנחנו פה. ויעקב אבינו ענה להם בהקלה, בהנחת רווחה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ולכן אנחנו מכניסים את הפסוק הזה מיד אחרי הפסוק של שמה ישראל, למרות שזה לא חלק מהפרשייה המקורית בספר דברים. כן, בספר דברים, פרשייה הראשונה. ואז הפרשייה ממשיכה, ואהבת את השם אלוקיך וכו' וכו', אנחנו ממשיכים. ואז יש לנו את הפרשייה השנייה, בקריאת שמה, שמתחילה במילים, והיה עם שמוע תשמעו, עם מצוותי אשר אמרתי מצווה אתכם וכו' וכו'. וחותמים בפרשייה השלישית, שהיא הפרשייה של מצוות ציצית. בנוסח אשכנז, המתפלל היחיד, לא בבית כנסת, המתפלל היחיד, לפני שהוא קורא את קריאת שמה, הוא אומר שלוש מילים. אל מלך נאמן, שלמדנו היום שזה ראשי תיבות של אמן. אז המתפלל היחיד אומר שלוש מילים, אל מלך נאמן ועד שמה ישראל, ונננה, ממשיך הלאה. בנוסח עדות המזרח, המתפלל היחיד, כשמתפללים לבד, חוזר על שלושת המילים האחרונות של הפרשייה השלישית שהן, השם אלוקיכם אמת. בשני המקרים, המתפלל היחיד מוסיף שלוש מילים, שלוש תיבות, לקריאת שמה. ולמה אני מספרת לכם את כל העובדות המאוד לא מעניינות האלה? הוא כותב ככה, הרב ישראל מאיר לאו. קריאת שמה היא למעשה התפילה העיקרית, שכן היא התפילה היחידה שבה נצטווינו במצוות עשה מפורשת בתרי"ג מצוות התורה. כי כל התפילות האחרות, למעט ברכת המזון, מקורן בדברי חכמים. דרבנן, זה לא דאורייתא. הן מבחינת נוסח התפילה והן מבחינת העיתוי שלה, כאילו בזמן של היום. ואילו קריאת שמה, חובתה, ניסוחה והזמן שלה, מפורשים הם בתורה שבכתב, לא בתורה שבעל פה. אנחנו כתוב, ושיננתם לבניך ודיברת בה בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. כתוב לנו בדיוק, זה מצווה מהתורה.
אז למה אני מספרת לכם את כל זה? כי בתפילה היחידה שנצטווינו עליה מהתורה, יש בדיוק, יחד עם שלושת המילים הנוספות, 248 מילים, שזה בעברית רמח. מוכר לכם? רמח איברים. כנגד רמח איברי אדם. אתם קולטים? כל מילה בקריאת שמה נועדה להגן על איבר אחר מאיבר הגוף שלך. כשאתם בבוקר אומרות קריאת שמה, אתם שמות כל איבר בתיבה קטנה של גומה על הסוף לצד היאור, והיא מוגנת, האיבר הזה מוגן, לא, אין, שום איבר לא יחדור, לא יחדרו מים, לא יטבע, לא שום, זה מוגן. הגנה כספת לכל, כל מילה, כל תיבה כנגד איבר. בבוקר כנגד כל מה שיקרה במשך היום, ובערב לפני שהולכים לישון כנגד כל מה שיקרה במשך הלילה. מוגנים, שמורים, הגנה צמודה, ממד לכל איבר. אתם קולחים? קולטים את זה? כן. אז זה רק דוגמה אחת, יש עוד הרבה כאלה, אבל הבאתי רק אחת, שתראו שכשהקדוש ברוך הוא אומר לך, בואי לתיבה, שתביני, המילים האלה שאני נותן לך, הסדורות האלה, בתוך הסידור הזה, זה לא בשביל עונש בשבילך, אני נותן לך מתנה שתגן עלייך, את רוצה, קחי, את לא רוצה, אל תקחי, אבל זה כאן בשבילך להגן עלייך. יש כוח למילים האלה, כל אחת ואחת מהם זה תיבת נוח. כל אחת ואחת מהם. אז בעצם אנחנו אומרים, כל עצמותיי תאמרנה השם מי כמוך, ככה כתוב בתהילים, דוד המלך אומר, בקריאת שמע אנחנו בעצם, בפשט של זה, מקבלות על עצמנו עול מלכות בכל רמח איברנו, אבל מן הצד השני הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אבל כל תיבה זה תיבת נוח. כל מילה שאת מוציאה מהפה, זה כנגד אחד מהאיברים שלך. אז מה יותר מזה שמירה בן אדם צריך? את הולכת עם שמירה צמודה. במו שפתייך המרחשות תפילה, את מספקת לכל איבר ואיבר תיבת ממד. זה לא נורמלי. אז כמו שלמדנו, מקובלים אומרים שחודש מר חשבן הוא מלשון מרחשה, מרחשה סיבתן כמאמר הגמרא, שפתיים מלחשות תפילה. אבל הרבי מלובביץ' לא מסיים פה. הוא בא ואומר, זה לא מספיק שרק את תיכנסי לתיבה. שלא יקרה מצב שכל יהודי יגיד, יחשוב לעצמו, אני באתי, אני ניצלתי, זה מה שחשוב, העיקר שאני בסדר. אומר, לא, זה לא, זה לא ככה. כי כשהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, בוא אל התיבה, הוא בפירוש גם מוסיף ואומר לו, אתה ובניך ואשתך, ונשב בניך איתך. זאת אומרת, הוא אומר לו, תדאג שגם אחרים יגיעו לתיבה. ינצלו. תדאג שגם אחרים ייכנסו אל התיבה. תדאג שגם אחרים ידעו שיש תיבה. אוקיי? זה אחריות של כל מי שיודע שיש תיבה, לספר למישהו אחר שיש שם תיבה, שיכולה להציל אותו. זה מה שהרבי מלובביץ' אומר לנו, מלמד אותנו. יש בערבית, אני לא זוכרת מאיפה זה מגיע, אני ונפסי ובס. כאילו אני ועצמי וזה, ולא מעניין אותי אף אחד אחר. אבל זה לא אנחנו. אין אני ונפסי ובס, אנחנו ערבים זה לזה, ערבים זה בזה. מה שכל אחת לומדת, מה שכל אחת יודעת, יש לה חובה להעביר הלאה. ממש חובה להעביר הלאה. אני חוזרת למוקד תהילים, מספרים לנו שם עוד משהו. המקובל, הבני יששכר, זה ספר של רבי צבי אלימלך שפירה, מציין שלפי חז"ל, שלמה המלך סיים את בניין בית המקדש הראשון בחודש מר חשבן. אבל הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו להמתין 11 חודשים עד שיגיע חודש תשרי כדי לחנוך אותו. למה אנחנו לא יודעים בדיוק? לא התעמקתי בזה כי לא היה לי זמן, סליחה. וחודש מר חשבן, כתוב לנו שמה, נתמלה בושה מכיוון שלא זכה שבו יחנך בית המקדש. ויש, אמר למה, למה אני לא? סיימו עכשיו לבנות אותי, למה לא מחונכים אותי? למה צריכים לחכות עד חודש תשרי? בורא העולם פייס את מר חשבן, ואמר לו, כשבית המקדש השלישי ייבנה, זה יהיה בחודש שלך. זה יהיה בחודש מר חשבן. ומכאן, הוא אומר רבני יששכר, יש לכל אדם בראש חודש מר חשבן אפשרות לזכות לגאולה פרטית. כי בית המקדש זה גאולה כללית של כל עם ישראל.
וזה יתרחש לפי מה שהוא אומר בחודש מרחשוון. אז בעזרת השם לחודש הזה יש הרבה הרבה כוח לתת לכל אחד גאולה פרטית. אז אנחנו לומדות היום בעצם שגם כשאין שום תנועה שנראית לעין, הרבה מאוד דברים מתרחשים ורוחשים מתחת לפני השטח בחודש הזה, בחודש מרחשוון. לא תמיד זה שלא רואים שום דבר, אומר שלא קורה שום דבר. הרבה דברים יכולים להתרחש, ואנחנו נראה את התוצאה שלהם רק אחר כך, כמו הבצק שעומד, וכל שנייה באים מרימים, מסתכלים, לא קורה כלום, הולכים, חוזרים אחרי שעה, הר. כן? אנחנו צריכים לתת את הזמן לדברים, לתהליכים. אז כמו משה רבנו שנח בתוך התיבה על שפת היאור, שהיה שמור בתוך התיבה, אז גם אנחנו, כל אחד ואחת, בואי לתיבה, וכמו שהקדוש ברוך הוא ציווה, את ובנייך ובנותייך ואישך ונשי בנייך, אני מוסיפה, ואישי בנותייך איתך כולם, כי בסופו של דבר זאת האחריות שלנו גם להעביר לילדים שלנו את כל המידע הזה. יש תורה ויש הוראה ויש שם התיבות ויש שם המילים, וכל אחת ואחת זה כספת ששומרת ומגינה, ולמה לא להשתמש בה, ולמה לא להשתמש בזה? נכון, זה דורש מאמץ, אבל כל דבר שהוא בעל ערך דורש איזשהו מאמץ. והמאמץ והערך והגמול שמקבלים מזה הוא אדיר. הוא פשוט אדיר. זה נורא קשה להסביר למי שלא חווה את זה. זה באמת קשה. זה כמו לתאר לעיוור את השקיעה. זה נורא קשה. אבל מי שחווה את זה מבין. מי שהיה איתנו ביום הכיפורים בבית הכנסת, היינו כמה נשים שם, כולנו הרגשנו את זה, זה אי אפשר להסביר את זה, אבל כולנו הרגשנו את זה. הייתה איזושהי אנרגיה שאי אפשר להסביר, שבאמת יצאנו עם המון, פשוט עם המון, נכון רחלי? זה לא להאמין, זה פשוט לא להאמין. נשארנו עוד מהשתיים, לא? נשארנו עוד שתיים ביום כיפור, כל היום היינו שמלו שמונה עד שתיים, אנחנו ראינו. אני נשארתי עד הערב. אני לא הלכתי הביתה. אני לא הלכתי. זה היה אצל משפחה חבניקית, אני נשארתי כל היום שם, וזה היה רק בלוק אחד, ונשארתי שם. אז בסופו של דבר, התיבה היא שם בשבילנו, וההוראה היא, כאילו, ההוראה היא בשבילנו, זה כמו אנטיביוטיקה לנשמה. בשבתך בביתך, ולכתך בדרך, ובשכובך ברוכה, התיבה שם, רק בואי כנסי. זה שם, בשבילך, כנסי. אז אחר כך, אחרי שאת תיכנסי ותכירי ותראי איך שזה עובד, אז מביאים את החברות, את השכנות, את האחיות, את כולם מכניסים ביחד, לא לשכוח את האחרים, לא לשכוח להביא את כולם. צריך לספר לכולם שזו תיבה, היא נראית כאילו אין במקום לכולם, אבל יש לה מקום לכולם. חשבו שכל החיות נכנסו לשם. מהחיות הקשרות, שבע מכל מין, מזכר ונקבה, ומהחיות שאנחנו לא אוכלים אותם, רק שתיים מכל מין. אז נורא חשוב להבין שכל המילים האלה זה לא סתם מילים, אלה לא סתם מילים שכתובות באיזשהו ספר. ורק כדי להראות לכם את זה, מילה אחת אחרונה לסיום על בראשית, כי לא דיברנו על בראשית בכלל, ואנחנו מדברים על תיבות, ואנחנו מדברים על מילים, אז בואו נראה את שלושת המילים הראשונות בתורה שלנו. בראשית, ברא, אלוקים. מה סופי התיבות? בראשית, תו. את ברא, א', אלוקים, מם. שלושת האותיות האלה ביחד, אמת. אמת. לומר שבראשית ובתחילת התורה, התורה נרמז החותם של הקדוש ברוך הוא, שהחותם שלו הוא אמת, כי התורה היא אמת ובריאת העולם האמת והכל אמת. כל התיבות האלה זה באמת. ולמה זה נרמז בסופי תיבות ולא בראשי תיבות? לומר לך ולרמוז לנו שבסופו של דבר, שכל הסיבוב הזה, האמת יתגלה לכולם. מי ירצה או לא ירצה. אז שיהיה לכולנו חודש מרחשוון מרומם ועשיר במיוחד. שפתיים תרחושנה תפילות טובות ומילים טובות ותיבות טובות. אני בחרתי שיר, את
תוכל, יש לך חוט לחבר את זה? שמעתי בבית את השיר של זאת עם הסיקה. שמעת? כן. בחרתי שיר שכולם מכירים, אני לא יודעת למה דווקא השיר הזה עלה לי, כי המילים שלו לא ממש מתאימים, אבל... לא, זה לא השיר שבחרתי, מאמי, להיום. חשבתי עולה. בחרתי דווקא את השיר מקום לדאגה, אולי בגלל המקום, אני לא יודעת למה. המילים זה של נתן גפן ולחן מתי כספי, והמילים אומרות ככה: בקצה השמיים ובסוף המדבר יש מקום רחוק מלא פרחי בר, מקום קטן עלוב ומשוגע, מקום רחוק, מקום לדאגה. אומרים שמה שיקרה וחושבים על כל מה שקרה, אלוקים שם יושב ורואה ושומר על כל מה שברא. אסור לקטוף את פרחי הגן ודואג ודואג נורא. בקצה השמיים ובסוף המדבר יש מקום רחוק מלא פרחי בר. הייתי שרה את זה לבר שלי שהיה קטן כל הזמן. מקום קטן עלוב ומשוגע, מקום רחוק, מקום לדאגה. אומרים שם מה שיקרה וחושבים על מה שקרה, אלוקים שם יושב ורואה ושומר על כל מה שברא. אסור לקטוף את פרחי הגן, אסור לקטוף את פרחי הגן, ודואג, דואג נורא. תן לנו חודש של חודש טוב. תגבירי רחלי. אבל למה של מתי כספי, נכון?